עכשיו הוא התחיל התחלה חדשה, סבא, הוא פתח רדיו. כן, נכון. מה שזכו רק חוג קטן של חסידים, קטן, לא קטן כל כך, אלא כמה מאות משפחות לפני כמה שנים. עכשיו זה אלפים ורבבות ששומעים אותו, פותחים את הרדיו בכל מקום שהם נמצאים. רבי ישראל, לפי השגחת השם, מדבר המילה הנכונה, הצריכה לעת עתה, לכל בן אדם לפי במקום שהוא נמצא. יש שיחה שרבנו אומר, או שרבי נתן, אם אדם לא יודע איך להתנהג, יפתח ספר. ומתוך ניסיון אני יודע, כשאני פותח ספר, כשקשה לי העצה, אני מוצא תשובות, כי הספר הזה הוא בחינת רוח הקודש, ליקוטי מוהר"ן. אני חושב אין אף אחד שלא יכול להגיד כמוך, שקרה לו הרבה ניסים ככה. אני לפני כמה שבועות אפילו, היה לי חבר אצלי, שהיה לו שאלה קשה, ומכיוון שאני לא חכם ורק חבר, אז הוא אמר לי, אני לא יודע מה לעשות, אבל הוא לא פירש לי את הבעיה שלו. אז אמרתי לו, אתה יודע מה? עצה אני לא יכול לתת לך, מכיוון שאתה לא אמרת לי, ואפילו היית אומר לי, הבעיה שלך לא בטוח שהייתי מוצא את העצה הנכונה. אז בוא, נפתח את הליקוטי תפילות, ונראה. אז אנחנו פתחנו את הליקוטי תפילות, ואני קראתי לו את הפסקה הראשונה בדף, בצד ימין של הדף, והוא התפלא בצורה לא נורמלית, נפלאה. אני עדיין לא יודע על מה. הוא אמר לי, זה התשובה שאני צריך. אני לא שמעתי את השאלה ולא הבנתי את התשובה, מכיוון שזה היה אמור לדבר אצלו, אליו. וזה מה שקרה לו. ואצלי קרה כמה פעמים גם כן, שבלי עצה פתחנו את הספרים ומצאנו, או אשתי, או הילדים שלי, או החברים שלי, את התשובה הנכונה. אז לכן טוב למאזינים לרכוש את ספרי רבנו ולעסוק בהם, וגם לקבל תשובות על כל מיני בעיות בחיים. אני יודע בטלפון 052-673-976 נדמה לי שיש איזה דיבור בין חסידי ברסלב, שכל יום שאנחנו לא קוראים בליקוטי תפילות, אנחנו נצטרך לתת דין וחשבון על זה. יש דיבור על זה, ליקוטי תפילות. בליקוטי תפילות שהוא ממש שערי שמיים נפתחים לפני היהודי הכי פשוט. כשהוא פותח את הספר הזה בתמימות, הוא יכול למצוא את עצמו בכל דבר, בכל עניין, באיזה בעיה, באיזה צרה או באיזה שמחה, לראות שאיך הצדיק מדבר בהשגחה נפלאה בכל מצב שהוא נמצא. ויהיה קשה לתת דוגמאות, כל כך יש דוגמאות לזה, וצריך כל אחד לנסות ממש לפתוח את הספר. ואם לא רוצה לפתוח את הספר באקראי, כאילו אפשר לפתוח לא את הספר, לפתוח את הספר, שיפתח את הרדיו. אנחנו לא נעזוב אתכם, או בספר או ברדיו. אני הזכרנו שנינו על עניין של לפתוח את הליקוטי תפילות או ספרים אחרים שמדברים על הלב, ומיד לפעמים על בעיות מסוימות. אני זוכר שעדיין בצרפת, שהכרתי שם הספרים של רבי נחמן, היה לי איזה שאלה, ומאיזה סיבה התביישתי לשאול את הרב, שהייתי מתפלל בבית כנסת שלו, התביישתי לשאול את השאלה של לרב. טוב, ואני זוכר טוב טוב שיצאתי מהבית כנסת ולא ידעתי מה לעשות, כי לא היה לי עצה בזה. ועליתי לאוטובוס, לקחתי את הספר שיחות הר"ן, ופתחתי לפי תומי, בלי לחשוב אפילו על השאלה שהיה לי לפני כמה דקות. וקיבלתי כזה, איך אומרים, איזה פצצה אצלי היה, שממש בדף שפתחתי היה לי התשובה הברורה, המדויקת, על השאלה שהתביישתי לשאול. זה היה לי אולי הפעם הראשונה שהיה לי כזה אור, שמספרים שדרך כלל בהתחלה של איזה שלב בתשובה, כי באמת זה היה תשובה, למרות שכמו שסיפרתי, שהייתי גם שומר שבת, גם שומר מצוות, גם לומד, לא כמו שעכשיו, אלא הייתי לומד ומנסה לעשות עובדות רבות ביהדות, אלא זה היה שלב חדש בתשובה. יש הבדל בלי רבנו ועם רבנו. פעם אחד שאל אותי מה החילוק יש בין רבנו, בין חסידות ברסלב לשאר חסידויות, לשאר דרכים בעבודת השם. אז אמרתי לו, ככה בא לי בלב לומר לו, כמו שיש גלויות, היה תקופה שגלויות היו שחור לבן, ועכשיו הם בצבעים. אז אמרתי לו, תראה, אפשר להגיד ככה בדרך צחות,
הנוף של יהדות, לפני שמכירים את רבנו, איזה דרך שאנחנו עובדים בו, עוסקים בו, אז הוא כמו גלויה של נוף שחור לבן. עכשיו שמכירים את רבנו רבי נחמן, הנוף נהיה עם צבעים. ככה רבנו אמר, שהספר שלו, רצו להגיד, וגם היום יש עדיין טועים ואומרים שליקוטי מוהר"ן הוא ספר קדוש כמובן, אבל גבוה משכלנו, מדעתנו, ושאין לנו עסק בזה, כי אנחנו לא בקיאים בכתבי אריז"ל בעל פה, ולא בקיאים בזוהר ותיקוני הזוהר, ושהספר הזה צריך לגנוז אותו בספרייה יפה, הוא רק לשמירה. וחס ושלום לחשוב ככה אם כן הספר ליקוטי מוהר"ן הוא סגולה והוא שמירה גדולה, וזה קרה הרבה פעמים שהוא הציל אנשים בביתם, אבל העיקר שנפתח את הספר ונלמד בו, זה עיקר הסגולה שנלמד בספרים. וזה רבי נחמן אמר שהספר הזה הוא שווה לכל נפש, הכי קטן כמו הכי גדול, בכל מקום, בכל מצב שהוא נמצא, הספר מדבר איתו כמו שהוא. רבי ישראל בעצמו אמר לי הרבה פעמים כשהייתי בא אצלו, אני זוכר אחד מן הפעמים, זה היה בבית מאיר, במושב הנחמד הקטן שם, איפה שהיה שקט, ושרבי ישראל היה מוזמן אצל אחד מן החברים שלנו, עליו השלום, רבי פנחס בורבינדר, זיכרונו לברכה, שהיה יהודי כבר מבוגר, שנפטר כשנה ומשהו, היה בגיל 75, ואם כבר הזכרתי את השם של רבי פנחס בורבינדר, כדאי לדבר מילה עליו, שהיה מסור לרבי ישראל מאוד, ולא רגילים לראות בעולם אנשים שמוסרים את נפשם ואת זמנם ואת כל כוחותיהם בגוף ובנפש וממון על צדיק. וזה ראינו אצל רבי פנחס בורבינדר, שהיה מסור לרבי ישראל במיוחד. אני זוכר התקופה של המושב בית מאיר, וגם ברובע היהודי בירושלים. אנחנו רוצים להזכיר עכשיו שני יהודים טובים שהלכו לעולמם, ושיהיה להם חלק לעליית נשמתם בתוכנית הזאת שמדבר מרבי נתן, מרבי ישראל. הם לאה ברכה בת לונה, עליה שלום, ואלי בן אברהם עליו השלום, כי נשמתם צרורה בצרור החיים. כשאני קודם אמרתי שהרבה משפחות עזבו את צרפת והתקרבו לרב ישראל, אתם צריכים להבין שהיהודי שיושב פה עזב מכל טוב, מה שכל אחד חושב שהוא צריך, בית, כסף, קליניקה, עבודה, הכל לכבוד הצדיק. אני רוצה גם להוסיף משפחה, לא שעוזבים את המשפחה חס ושלום, אלא להיות 3,000 קילומטר רחוק מהאחים, מהאחיות, מכל המשפחה, מכל החברים הטובים שהכרנו עשרות שנים. זה קצת קשה, אולי הרבה יותר קשה מלעזוב כסף, שסוף סוף זה דבר שלא נשאר כלל. הזכרתי קצת מהמקום ממושבו של רבי ישראל, תקופה אחת בבית מאיר, במושב בית מאיר על יד ירושלים, שהוא אהב להיות שם ולראות את הערים ולהתבונן ולהתבודד שם. כשהגעתי לשם רבי ישראל אמר לי עוד פעם, פתחת ליקוטי תפילות? אתה אומר ליקוטי תפילות? והייתי קצת מתבייש, כי היה אפשר להגיד כן, אבל לא הרבה, ורבי ישראל ידע את האמת, מה שלא הזכרנו לו, הוא היה מרגיש בעצמו. ועל זה אולי יש לי עוד סיפור אחד ששמענו לפני כמה ימים, שאישה סיפרה לנו שבא לרבי ישראל לבקש ברכה ממנו, היא רצה להתחתן, אבל הייתה אישה גרושה פעמיים, והתביישה להגיד את זה לרבי ישראל. אמרה לו, אני התגרשתי, ואמרה זה פעם אחת, זאת אומרת שהתגרשה פעם אחת, ולא רצה להגיד שהתגרשה פעמיים. אז היא אמרה לרבי ישראל, אני התגרשתי ואני מצפה לברכה כדי להתחתן בקרוב בעזרת השם. אז רבי ישראל אמר, אצלנו יש אמת, מדברים אמת. וכשהיה רבי ישראל מדבר על האמת, היה קשה מאוד מאוד להסתכל בפנים שלו, בעיניים שלו. כי כמו שאחד מן השמות של המשפחה היה שם משפחת ברזל, היה לו לפעמים מדי פעם עיניים של ברזל, שהיה קודר בנו בצורה נוראה, ולא היה אפשר להמשיך להסתכל על הפנים ועל המבט שלו. אבל זה היה ברוך השם נדיר. אז האישה הבינה שרבי ישראל בדיוק ידע מי הוא, מעבר עליה, ולא צריך בכלל לשקר
או לשנות טיפה את האמת, כי רבי ישראל ידע את האמת. אני יודע מרבי ישראל שהוא ידע ישר והפוך, ספרי רבנו חזר על זה כמה פעמים בפניי, והוא התנהג בתמימות, בפשיטות, ולא הראה לנו כמה שהוא יודע. וזו הנקודה של התמימות והפשיטות שלא היה כמותה בדור הזה אצל רבי ישראל. אני פעם, עכשיו אתה מזכיר לי שפעם לקחתי טרמפ יהודי אחד, והתחלנו לדבר, גם הוא שאל אותי מאיפה אני בא, איך התקרבתי לחסידות, אז אמרתי לו שבדרך רבי ישראל, בזכות רבי ישראל, אז אמר לי, רבי ישראל עוד 10? אני לפני 40 שנה למדתי בתל אביב זוהר איתו. וזה, אם לא היהודי הזה שאמר לי בתמימות, לא הייתי שומע את זה מרבי ישראל כמובן. ורבי ישראל היה תמיד עם תהילים, עם זוהר, עם משניות, עם ספרי רבנו וגמרות. כמובן שאם הוא היה קם חצות כל לילה, אז זה אחד מן הדברים החשובים שלומדים בלילה, כי רבנו אומר כמו שהגמרא בעצמה אומרת, שמי שלומד גמרא תלמוד בלילה, החוט של חסד נמשך מהשמיים אליו. ורבי ישראל לא רצה ללמוד דברים שחד ושלום מביאים מדי פעם או הרבה לקצת כבוד עצמי. אז הסגולה לזה, רבנו אומר בפירוש, ללמוד גמרא בלילה הוא סגולה להבין וללמוד את הגמרא ולא לקבל מזה כבוד עצמי.